האם כבר אחרי 5-6 שנים שווה לעשות מחזור משכנתה? כן ולא. כן, כי יש לקוחות שבהם ואומרים לי, תשמע, לא מבין בריביות, עזוב אותי ריביות, לא יודע מה יהיה בעוד 20-25 שנה. לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי עכשיו שאני לא מצליח לשרוד את החודש. תוסיף את הרצף הנוראי שהיה לנו בשנים האחרונות, קורונה, מלחמה ובלה בלה בלה, ואנשים אין להם יציבות. אין להם יציבות. אז יש את האלה שבאים ואומרים, אוקיי, אני לוקח את ה1,000,000 ואני רוצה לדעת כמה אני משלם בדלטה בסוף אחרי 25 שנה, כמה ה1,000,000 האלה עלו לי. אז לכאלה אני אדע לא לבוא ולעשות להם מחזור, כי הריביות כנראה יהיו הרבה יותר גבוהות. במיוחד אם הם, בוא נגיד אם הם לא צמודי מדד, אז זה בסדר. אם הם צמודי מדד, שם אנחנו באמת יכולים לגעת במסלולים כדי לשפר את המסלול כזה או אחר, כדי לשפר את המשכנתה. אבל כאלה שבאים ואומרים, תשמע, אני לא שורד, אני צריך פה שיפור של 700, 800, 900 שקל בחודש. גם במחיר שאני יודע שמחיר המשכנתה יעלה לי במצטבר בדלטה, אז לפעמים אין ברירה.